פה אין לך את הזרם, ופה צריך לצאת את ההפרש.
Não, pois é, não comigo. Tchau, Lassi. Quanto יותר שבא לך, אחמדי, נגיע לתוצאה. בבקשה לעשות את התרגיל שאמרתי, קיץ 97, שאלה 5. קיץ. לעשות את זה. קיץ מה? קיץ 97, שאלה 5. תשמעו ביניכם את התוצאות, אני לא פותר את זה על הכוח. יום...